שלום, אני ארבל, ואני היום אראה לכם את המומחיות שלי במיינקראפט. מקום שני. מקום ראשון. דם, דה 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 דם, דה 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 דם, דה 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 דם, דה דה דם דם, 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 דם. דם, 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 דם. ואם אתם לא בהלם, תראו מה יש בתוך זה. דם, דם, דם. דם, דם, דם. דם, דם, דם. וזה הכל, היום אני אעשה עוד סרטים כאלה בפעם הבאה, יאללה ביי.